נכנסתי לבני ברק, גשום, חשוך, ודתי, חרדי, עומד בפינת רחוב, ברבי עקיבא וחזון איש, ואני פותח ככה קצת חלון, ושואל אותו, איפה כאן לומדים קבלה? אתה אומר, תשאל בבני ברק ככה. והוא אומר, אתה תפנה ימינה וסעד הסוף, בית האחרון בצד שמאל מול הפרדס, שם לומדים קבלה. כשסיפרתי את זה לרבש, הוא אומר, זה מלאך. כשאני הגעתי לרבש, אני ראיתי שולחן, ובשולחן יושבים 5 זקנים. אחרי יומיים שהייתי שם, אז הסביבה הזאת נעשתה לי מ5 זקנים הכי חשובה מכל העולם. באמת גדולים היו. המורה שלך, הרבש, הוא ידע את העתיד שלך? אחרת לא היה עוסק איתי כל הזמן. בכל זאת, זה 12 שנה. יום, הרבה שעות ביום. הוא מיד ראה בך את הניצוץ? הוא ראה. הרב דוקטור מיכאל לייטמן למד אצל הרב ברוך שלום הלוי אשלג, הרבש. רבש היה תלמידו ובנו של הרב יהודה לייב הלוי אשלג, הידוע בכינויו בעל הסולם. בעל הסולם היה תלמידו של רבי יהושע רבינוביץ', רבי מאיר רבינוביץ', רבי יעקב יצחק בן אשר, חוזה מלובלין, היה תלמידו של מלך מליז'נסק, היה תלמידו רבי דוב בר ממזריץ', היה תלמידו של הבעל שם טוב, מייסד תנועת החסידות. לא רץ להתקדם לאף מקום. חשוב לי שהאנשים הרגילים ישמעו מה שאני אומר ויבינו מה נמצא לפניהם. באיזושהי צורה, לא ממני, דרך מישהו, אבל העיקר שינויים החיצוניים שיקרו וכל באי עולם. מיכאל לייטמן נולד בשנת 1946 בויטבסק למשפחה של קורבנות השואה. הוריו רופאים. בילדותו התעניין במוזיקה ובצילום. בשנת 1964 הוא התקבל למכון האלקטרוטכני בלנינגרד והוא בעל תואר במחשבים. למד קיברנטיקה ביולוגית ורפואית. במהלך לימודיו הוא היה טכנאי סאונד בהרכב המוזיקלי נוודים. לאחר שסיים את לימודיו במכון, הוא עבד במעבדת קרונשטאד של האקדמיה לרפואה צבאית בנושא רפואת חלל. בשנת 1974, לאחר התנגדות ממושכת של השלטונות הסובייטיים, הוא עלה לארץ. עבד בצה"ל, היה בעל עסק פרטי. משפחתו התרחבה בישראל והוא אב ל3 ילדים. אנחנו לא יודעים מתי מיכאל לייטמן התחיל לחפש את המורה הרוחני שלו, אבל אנחנו יודעים שהוא מצא אותו בשנת 1979. מדובר ברב ברוך שלום הלוי אשלג, בנו של גדול המקובלים, הרב יהודה אשלג, בעל הסולם. ובשנת 1997 מיכאל ייסד את עמותת בני ברוך, קבלה לעם, על שם מורו. אנחנו התחלנו ללמוד בדירה של מיכאל לייטמן, ועם הזמן הגיעו עוד ועוד אנשים, עד שכבר לא היה מקום בסלון שלו. מצאנו איזו בקתה קטנה ברחוב ריינס. זה היה מקום ענק בשבילנו, ושם היו שיעורי בוקר, חגים. זה היה זמן בלתי נשכח. היינו בתאונה גדולה, אני הייתי נהג. זה פיצץ לכל הריאות וכבד. כל הזמן עוברת לי המחשבה והרגשה
שאחרי שכל החיים חיפשתי את האדם שילמד אותי את הדבר החשוב לי יותר בחיים, הוא עכשיו ילך. לא יכול להיות. אני לא מגלה עתידות ולא עושה איזה דברים על טבעיים. אני מלמד את התלמידים שלי איך לאט לאט בצעדים קטנים להגיע לאמת ולרכוש אותה. אנחנו לא משתוקקים לגלות את העולם הרוחני. האמת שאין מה לגלות. אין מה לגלות כי הוא לא קיים. אנחנו צריכים לבנות אותו. מהיחסים שלנו, מהתכונות שלנו, מתוקנות.